אני שמחה לפתוח את האירוע הראשון בסדרה חדשה של אירועי שירה ופרוזה במוזיאון חיפה לאומנות, עם אירוע לכבוד הספר, ספרה של תהל אפרוש בצה. יהיו לנו עוד אירועים בסדרה הזו, אני מקווה שתמשיכו להגיע אליהם. אנחנו מחכים בקוצר רוח לפחות לאירוע הזה. אז אני מזמינה את תהל אפרוש שגם תציג את כל מי שמשתתף באירוע. תודה. אז שלום, אני נורא שמחה לראות פה את כולכם, וגם נורא נורא שמחה לראות פה פנים מוכרים. אני ממש מרגישה שלא הגעתי לחיפה סתם, אלא כדי לפגוש את האנשים שעומדים היום להיות כאן על המיקרופון. אז אני אתחיל מיד, כלומר יש לנו מנחה לערב, זה נועם לוי, הוא משורר חיפאי ופעיל חברתי. ונועם, בבקשה. אז ערב טוב, וברוכים הבאים להשקה של החיפאית של הספר בצע של תהל אפרוש הנהדרת. שמי נועם, אני אנחה את הערב. את שירתה של תהל שמעתי לראשונה, נדמה לי אפילו תוך כדי שהיא נהגתה והייתה בנישואים, זאת אומרת אולי אפילו לפני שהיא נכתבה ופורסמה, במסגרת הפעילות של קבוצת גריל התרבות שהייתי שותף לה. כשמטרת הקבוצה הייתה, לפחות בשבילי, לנסות ולייצר מרחב פואטי ואומנותי אחר, כזה שמתיימר לצאת החוצה לעולם היומיומי, להתערבב ולהתחכך בו דווקא משום שהוא שואב ממנו באופן הכי ישיר, ומפני שהוא מכיר ביחס של הנביאה שלו עצמו ממצב העניינים הכי רגיל. באופן טבעי, מי שמצאו לנכון לקחת חלק בפעילות של הקבוצה היא, היו מי שלא אהבו את ההסתגרות של השירה בדלת אמות, מי שחשבו שצריך לייצר טשטוש מתוך אמונה שהטשטוש הזה ממילא כבר שם, בין האומנות למרחב הציבורי, בין האומנות למרחב האישי, ובין האישי לאומנותי ולפוליטי. שירה וכתיבה כאלה מחפשות לאמת את האדם עם המקומות המבולבלים, ודווקא שם בבלבול מתוך עמדה ביקורתית, שיש בה הרבה אלמנטים מתנגשים ומשלימים, לייצר אמירה ביקורתית אמיתית. זו בעיניי שירה מתגייסת להבדיל משירה מגויסת. לכן אני אוהב כל כך את מה שתהל מעיזה ומצליחה לעשות בכתיבה שלה. קודם כל, אפילו אומנותית עבורי ככותב שמזדהה עם המוטיבציה ליצירה שלה ועם ההקשר שלה, ואפילו אם תרצו עם המתודולוגיה שלה. שירה שהיא פובליציסטיקה, שהיא כתיבה מסעית, שהיא פרפורמנס, שהוא דיון פוליטי, פילוסופי, סוציולוגי, חברתי, כלכלי, מתי משהו מפסיק ומתחיל לא להיות חברתי כלכלי. שהוא ניתוח פסיכולוגי עצמי הכי אישי שיש, אבל, או יותר נכון תוך כדי, ולא בסתירה, עיסוק בעצמי שהוא בן אדם של תקופתו. כלומר, אני מרגיש שהשירה של תהל מצליחה לעמוד ולדבר, כמו שאמר חזי לסקאלי, אבל לדבר עם אנשים שקונים מילקי בסופר, ועומדים בתור בסופר, וחושבים שירה בסופר, ולא רק את עצמה לעצמה. אני אקרא שיר שלה שנדמה לי שנכתב בזמן המחאה החברתית, פואמת קיץ. קיץ דפק בום בום, וצעקתי גבר נם, גבר נם. צעקתי, אין לי סיכוי. כידוני אף אפיים נשלחו למקום, אבל רוחי עקודה, ולי ולמלאכי השחרחר. נפלאה אהבתו האותמת, לקח אותי אל האלוהים. שם כל גרמניה טבעה בים הבלטי, נשרפו ברגע אבזים וברבורים, ויד מסרבת נשלחה אלף מעלה. ולמטה היו ציורים צבעונים מתפזמים ליד פיקוס. אינו שואל, ישראל, ישראל, ישראל. עברתי את השילוט ואת הזמזום ואת הצעקות. אחיזת המגפון ביד הרועדת, את הקול שנצרח כעורב, שבקענו כולנו בזעם. חירוף נפש לאספלט חם ורטוב. לילה כל זיון בא לשלום, אני אוהבת. ודבר כמו מים רכים אני אוהבת. ולא ראיתי את מגדל האופר המכוער כל כך ומזרקת נחשים סביבו. כי הים נסגר, הרחוב נפתח לרגלינו. רגליים שמנמנות, לבנבנות, נעולות. כמה צעקתי שגרוני נבקע, כמה צעקתי עד שרציתי עוד. כמה צעקתי ש30 שנים נעלמו, כמה צעקתי שאהבתי את הוריי שוב. צעקתי למען השם, צעקתי על הקרקע מול המגדלים, והיינו צעקה, עם גדול ומורגש ומתרבה. מבקש עוד, כן, הנה, שמע אתה, ביקשנו עוד. הבנליות התפשטו מולנו. אנחנו נשכבנו לרגלי המשפטים הגדולים. בום, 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 הקיץ בער והיליב את ראשי העצים, כמו שחוטי החשמל מעולם לא עשו.
עשו הבדים שנזרקו ערומים, דפוקים בין בדלי סיגריות ופחים, 100% פלסטיק, ומנועי מכוניות מאופשים, מפיחים בלוני אשן, קרבורטור מת לשתות. אנחנו צעדנו ונערכנו, ליקקנו מים, השלנו בגדים, הכל היה סקסי. זיינים וכוסים, כל מי שבא, בער לו הגוף, נהפכנו. כוכבים עם גיטרות. בחלציים ועיניים מחוקבות, בחלומות, אש, אש, מדי משטרה וראשי ערים מכוערים, ראש ממשלה, שרים, את כולם רצינו לזיין ולהמיר. אצלי זה נגמר בבנו של המוציא לאור. דמיינתי אותו עושה לי כסף. נשק אותי באלנבי, פינת נחלת בנימין, בכיכר המרפאה. אבל היה זה אוויר מסתיים של קיץ, והסתיו נכנס קור. מעיל חרדלי נטרף בכפות ממשמשות. הוא נשק אותי בפה העצוב. עוד הרבה לפני כן. אני רוצה להזמין את סיגל נאור פרלמן, מייסדת ארגון דרך רוח לקידום מדעי הרוח בישראל, עורכת השירה של כתב העת מטעם, שספרה על שירתו המאוחרת של נתן זך ראה אור השנה בהוצאת הקיבוץ המאוחד. סיגל. נקרא את המחזור שירי זמן. אחד, אני חיה בעולם ללא קץ, ללא קץ. אני חיה בזמן המתוח בזמן, ומסביבי ירחים של קיץ, ירחים של חורף, עללים אדומים, בקרקע הרטובה, כל מצמיח נצח, מעבר למעקה המרפסת חתול אפור, מעבר לחתול בית, ומעבר לבית אישה, לשונה אדומה. היא מחייכת מעבר למעקה המרפסת, לחתול, הבית, לעולם לא תמות. שתיים. שאלתי האם זה יוכל להיות בבוקר, או בלילה, או בין לבין, באחת השעות החברות. שאלתי אם ניתן לדחות את זה, אם הזמן יסבול את זה. התעקשתי שגופי אינו יודע, שהשעות חסרות משמעות, שהצטברותן לימים, לשבועות, לחודשים, לשנים, כל הזמן הזה שגופי אינו יודע. שלוש, אל תחזור לכאן. חכה בצומת, ברחוב, ליד בתי הקולנוע. חכה שעות, ימים, שנים, חכה לזמן הטוב לבוא. עצור, עצור, אתה יודע איך לעצור? ארבע, דקה, שעה, יום, שנה, 100 שנים. אותו רחוב, אותו תמרור, אותו מרחק. עצור כבר. חמש. מות ברזל מתוח, ראיתי ציפור מתה, וחתול רעב ושמח. ליד הפח, אישה יפה, אחלה ותיח, ושני גברים צעירים מרמו אדמה על מכונית. ילדה חצתה, כביש באדום. אות, אות, הנה העתיד. האישה תמות, האדמה תצמיח, הילדה תגדל, החתול יאכל. שש. שמי כזה. זרע חשיכה, אדום. בימים הייתי הולכת כפופה, סנטרי דוקר בחזי ורוחות תבוסה סותרות לי. שמי היה כזה שהקירות צחקו. אני חושבת שזאת הסיבה. אני חושדת בכל חתול שהוא יודע. מהו הדבר האפל שראשו ראש מדוזה וגפיו אבות כעצים? אולי זאת הסיבה. שמי כזה לגחך, לשקר. שמי הוא בטון, אבני ים, הר מנופץ, קילוח, אפר דק. זהו שמי. שבע. בחוף ראיתי עשב זמן והמציל אמר, לא להיכנס. חלמתי עליך, באת לים המזוהם, והסבים הרקים החזו בעירום שלך, וביום דברים מוזרים, נחשיים, עתידים בבדולך, ילד אחר, אישה אחרת. וביום הזזת רעיתים והזזת זמן והלכת. שמונה. הרוח הכפוס שרת, ידיי פשטו צורה הצידה, רחוק מכאן, לשון בתוך פה, ממען וחם. המיטה היא עשב מלחמה, פר שחוט, אבל בתוך עיניי איני רואה. כעת עברה שעה, עבר יום, הרוח כאן נפוח ודם בצברי, סוגר שרשרת. תשע. חישובי הסתברויות, שינויי מספרים על גב היד והמצח, כל דבר שנמדד או נספר, התקיים והספיק. עשר. הייתה בינינו הבנה. קבעתי שעות וימים של הפוגה, קבעתי מה לא יספר. הזמן רחן אפל על מצחי, עם הספה, עם השולחן, עם הרצפה. שכבנו לישון והתעוררנו. הזמן, אמרתי לעצמי, הוא לא ישים לב.
אכל מצלחתי רחוב, שמש, גשם, לחשתי לו כאן, לחשתי לו כאן, כאן. אני אגיד אולי איזה שתי מילים. אני חושבת שאני באמת קוראת הרבה מאוד שירה, ולרוב אני באמת לא סובלת שירה. אני לא צוחקת, זאת אומרת, אני מדברת ברצינות, זה לא כדי להתחנף או משהו, אני באמת לא סובלת שירה, כי שירה כשהיא לא טובה, היא הדבר הכי היום שיכול להיות, והיא מרגיזה, והיא לא במובנים הטובים, היא אפילו קצת דוחה באיזשהו אופן, שירה שמתעסקת אולי קצת יותר מדי בעני, באיזה נרציסטיות עמוקה כזאת, והספר הזה של תהל פשוט משמח אותי, כי כשקראתי אותו אמרתי, זה ספר באמת ששווה לקרוא בו, כי כשהשירה היא טובה, אז היא יכולה לא רק לטלטל ולהריד את אמות הסיפים, היא גם יכולה לשנות את המחשבה, את התפיסה, היא מנסחת באופן מדויק את מה שלא יכול להתנסח, והיא באמת אגרוף בבטן של העולם. וזה מה שאני מרגישה כשאני קוראת את השירים האלה, ואני עוד מרגישה שיש לי הרבה מה לקרוא כאן. אז מזל טוב. אני רוצה להזמין לבמה את להקה שתשיר אחד מהשירים של תהל שהולחנו, שירי זמן, את נועה בן סעדיה, ניצן לוביאניקר, עודד גייצהלס, אורי שרטר ואדם יוטפת, בן זוגה של תהל. הלחין את השיר הזה אורי שרטר, המוכשר להדהים. אז תודה. צומת ברחוב ליד חכה שעות ימים שנים חכה לזמן הטוב לבוא עצור וימים של הפוגה
עובר על מצחי. עם הספה, עם השולחן, עם הרצפה, הזמן, הזמן, שאלתי, הזמן, הזמן, אם ניתן לדחות את זה, התעקשתי שגופי אינו יודע שהשעות חסרות משמעות, שהצטברותן לימים, לשבועות, לחודשים, לשנים, כל הזמן הזה שגופי אינו יודע. יודע שהיום שנה מאה שנים אותו רחוב אותו תמרו שנייה שעה יום שנה מאה שנים אותו רחוב, אותו תמרו, אותו מרחב עצור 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 כבר אני שמח להזמין את סיגל בן יאיר, משוררת חיפאית. ספר שירי השני, אין עדות, יצא לאחרונה בהוצאת הקיבוץ המאוחד. ערב טוב. אני אקרא שני שירים. מה שקרה. שעד שלא הותחתי בשער, לא ידעתי שיש שער, וכשידעתי חיכיתי ידיים וקילפתי תפוזים, ואכלתי אותם. חיכיתי, הסתכלתי כל כך, עד שהכביש רקם לי קורים בעיניים, והסתובבתי על אותה מרצפת ושברתי את הראש ושברתי את העצמות הקטנות. נשקפתי על קוצים גדולים כמו חמניות, היה לי נוח. לאסתי מילים עם סוכר. מה שקרה. שבלילה איש אהב אותי ובבוקר נעלם עם כל השיניים שלי. הייתי צריכה לצמח חדשות. ורציתי לאכול איתן רק חמאת בוטנים וריבה. הבטן שלי התגבהה וילדתי ככרות לחם והתגאיתי בכל זה. ועמדתי לפני הנהר ולמרות שידעתי לשחות נותרתי יבשה. או שנכנסתי לנהר ונרטבתי וצעקתי הצילו מה שקרה. שרציתי כל כך עד שהעין שלי רעדה שלא קיבלתי מה שרציתי ושלא רציתי לקבל את מה שרציתי ולא ידעתי איך טיפסתי על עץ כדי לקטוף ולא כתפתי ושטף אותי פחד נפילה ונפלתי וישבתי באותו חדר זמנים ארוכים מאוד הלילות עברו והימים עברו ובוקר אחד קמתי יצאתי וחזרתי לאותו החדר בדיוק תודה הרי ספרד. אני כותבת את מה שלא ייתכן. כי יש מי שמדברים על כסף באינטימיות, מי שמעבירים בזרמים חושניים כסף שלעולם לא אקבל. ואני מקשיבה לכל האומר, מכרנו במיליונים. אני מקשיבה לעיני המתכת התחולות. ובבית חושבת, משקפיים יפים עולים 1,000 שקל. וחושבת גם... ביום רביעי בלשכת התעסוקה אניח אצבע במסגרת האצבע ועין אלקטרונית אדומה תתפוס את קווי והמכונה תוציא תדפיס ותאמר לי לכי לך אין עבודה ואני אשמח לא אין זה ייתכן שמול הכסף ראשי יפה כראשה של רוזנת רוסייה שירדה מנכסיה לפתע באישון לילה באבחה ושותה תה בקנקן ואוכלת פירות יבשים ושוכבת פרקדן 12 שעות ביום בחלוקה הישן הקרוע וקוראת רומנים אנגליים על נשים אנגליות שהגורל עומד להטיב עימן. אין זה אפשרי שאני מגלה בעצמי סירוב עמוק, בסיסי, לחשוב על כסף, לתמחר, לרצות לעבוד בשבילו, זו כללה. ואם היא הורישה לי אותה עם נטייתי הפותה אחר תענוגות אסתטיים והצימוד הארור שבין יקר ויפה
ובכלל נטייתי אחרי קפה שמגישים לי בבתי קפה, ואחרי מאפים ואחרי סמלות תחרה. כל זה לא ייתכן כלל שידחה מחשבות על אהבה ועל עונג מיני ועל רצוני לנשום אוויר שאחרי הגשם, עד כדי כך שיהיה ממוסגרת בספר שכותרתו לילות קוקאין, ואחס כשאקרא על אנשים שיש להם כסף, כל כך הרבה כסף שהם יוצאים להרי ספרד וחיים בשמש בווילות יוקרתיות בגיל הצעיר 38. איך זה ייתכן שבמקום לשכב בנערי ספרד אני חושבת על כסף בתל אביב, בדירת חדר, והגשם יורד ובכל זאת איני יוצאת החוצה לטור אחר שלוליות, לצחוק למראה תיירים שחופשתם נהרסה. לא אין זה ייתכן לשמוע את האיש שמדבר על מיליונים ולא למות, למות ממש על כריכת הרומן האנגלי שלי, בין שזיפים אורגניים אכולים וקנקן תה ריק למחצה. תודה רבה. אני רוצה להזמין את עמיהוד גלעד, פרופסור מן המניין, מן המניין בחוג לפילוסופיה באוניברסיטת חיפה, שאפילו היה מרצה שלי לפני כך וכך זמן. עמיהוד, בבקשה. וגם שתהל. הכרתי את תהל במסגרת, בראשונה, במסגרת של קורס שנתתי באוניברסיטה. היא כתבה לי מייל ואמרה שאין לה ידיעה קודמת בפילוסופיה, אם היא יכולה להשתתף בקורס. השאלה היחידה שעניינה אותי אם הנושא מעניין אותה, שעה שקיבלתי תשובה חיובית, היה ברור שהקורס פתוח לה. לימים, לאחר שכבר לא הייתי מורה שלה, התיידדנו מאוד, וזכיתי להכיר אותה. נודע לי בין השאר שהיא כותבת רומן, קראתי חלקים ממנו שמאוד מצאו חן בעיניי, ואז הופיעו השירים, וכשקיבלתי את הספר, כמובן ישבתי מיד לקרוא אותו. נהניתי מאוד מכמה מהשירים, שירים אחרים גרמו לי עצב לא מבוטל, אבל יש שיר אחד שבו, ממש כפי שסיגל אומרת, בוקס בבטן, ודי כואב. והשיר נקרא בשם רואי חשבון. רק אקדים ואומר משהו. השיר הזה באיזשהו מובן, נוגע, מובן אישי, נוגע בידי עמוק. אבי המנוח היה מנהל חשבונות, אפילו לא רואה חשבון. וכמה מן הקווים שנזכרים בשיר הזה, איכשהו, יפיינו גם אותו. אבל לא זה העניין העיקרי כאן. העניין העיקרי שמה שלדעתי מאפיין שירה גדולה, שהוא מאלץ אותנו להתייחס למילים המוכרות ביותר בשפה, באופן אחר לגמרי. כאילו אנחנו שומעים אותם בפעם הראשונה. הן נעשות מוזרות, זרות, מעניינות, הן מחוללות מהפכה, מתחוללת בהן מהפכה. הרי המילה הראשונה שילדים וילדות אומרים בעברית היא אבא, כנראה משום שהיא המילה הפשוטה ביותר להגות אותה. אחרי שקוראים שיר כמו השיר של תהל או יצירות אחרות שעוסקות באבות ולא חסרות כאלה, גדולות יש רק מעט, צריך לשקול מחדש מה אנחנו מבינים במילה אבא. ואני מודה לך מאוד על זה. ובכן, רואה חשבון. אבא, העבודה שלך, אני חושבת שהרגה אותך. כשהייתי ילדה, יצאת בכל בוקר מהבית בשעות לא סבירות, והלב שלי דפק כששכבתי במיטה ורציתי להרוג את כולם ואת עצמי, בגלל שנאלצת לקום מוקדם ולנסוע ולנסוע, העיניים שלך הרגו אותך. הרכבת משקפיים מיוחדים. השמש סנברה אותך ובלילה לא ראית כלום. ובכל זאת נסעת במין נאמנות כלבית למקום הזה. תמיד היית נאמן למקום העבודה, כל מקום עבודה. פעם בסנה שם היית מנכ"ל חברת השקעות, ואז היא הופרטה, התמוטטה ונסגרה, והלב שלך נשבר. אחר כך ניסית להיות עצמאי והלכת לעבוד באיזה בנק פולני, ואחר כך החלטת לחזור ולהיות שכיר והלכת לעבוד בקור שגם היא הופרטה ופותרת. ואז נסעת לאפריקה לעבוד בסולל בונה וחטפת התמוטטות הצווים בגלל הלריאן שנתנו לך כדי לחסן אותך מהמחלות של אפריקה. התקשרת אלינו בוכה משם, אבוד וחלש וקטן. אני למדתי משפטים. אמא שברה את הרגל. דיברתי איתך בטלפון והרגעתי אותך. הכל בסדר, אמרתי לך.
רואים בתמונות ששם היה לך טוב. חייכת חיוך קטן וסודי ליד האישה השחורה הגדולה שעמדה לימינך, וליד קטנוע שנסעת בו, וליד המון דגים שפתאום אכלת, ובישראל התנגדת להם בכל תוקף. אחר כך הסניף באפריקה נסגר, וחזרת לכאן ונתנו לך לנהל איזו מחלקה בשיקון בינוי. שוב חברה של סרי אריסון, וכל הזמן היית במתח כי היו עבודות קשות לסגירת הרבעון, ואף פעם לא הייתה הפוגה. אף פעם לא היית מרוצה. ולא ידעתי כלום ממה שאתה עושה, חוץ מזה שיש לחץ, ואתה לחוץ, והכל לחוץ מאוד ומתנפח מרוב לחץ, עד שיש סיכוי שיתפוצץ המקום ואיתו כל העולם. הלכת בעולם, בעולם בתוך עולם, שלא היה לי בו חלק, וזה היה העולם היחיד שלך. ואת כולך הכרת לאנשים זרים, והשארת לי צדודית בשעות מאוחרות מול מסכי הטלוויזיה, שעם השנים הפכו דקים וגדולים יותר, דקים וגדולים יותר ועוד יותר. אבא, אבא, רציתי לעבוד איתך במשרד, שתיקח אותי למשרד, שתיקח אותי ביד לשם, שתיתן לי לעשות חשבונות. עשיתי 5 יחידות במתמטיקה וקיבלתי 95 כדי להיות טובה בחשבון. אבל לא לקחת אותי אף פעם. למה לא קיבלת 100? צחקת. זה היה הצחוק היחידי שלנו. וכל זה היה נמשך ונמשך. ככה חשבתי שימשך עד שנמות. אבל פתאום חלית. ולא סתם, אלא במחלה סופנית. וזה היה הסוף שלך. סוף העבודה, סוף הצדודית, תחילת מראה הפנים, התחלת האהבה שלך. ככה נס הסוף קרה לה. אני רוצה להזמין את חברי הלהקה לשיר שיר נוסף, קלריס. Thank you.
זרעותיי ציפור קטנה כאורה מעוטת כנף מעולם לא הייתה לי קלריס רג'י בתחיש, סופר, כותב ופעיל קווירי, מורה לקולנוע פלסטיני באוניברסיטה הפתוחה. רג'י. ערב טוב. תהל ביקשה ממני להקריא שיר, ולא ידעתי למה, אבל רק קיוויתי שזה לא יהיה בעברית. אז החלטנו לעשות מעשה ותרגמתי לשיר זהב ציוני ולערבית ופרסמתי אותו באתר בלוג שאני עורך ואמרתי לה את יודעת מה אני אקריא את השיר בערבית פשוט בערב הזה ואחר כך חשבתי על זה למה כאילו, למה רציתי לעשות את זה? כי רציתי לעשות את זה כדי להראות שהציונות שניסתה להעלים את השפה הערבית מהמקום הזה, היא לא הצליחה, פשוט נכשלה בזה. ועכשיו אני בא ומכיל את ה... בשפה שלי אני מכיל את הסיפור של תהל על וינה. אז כאילו אני החזק ואני מחבק את הסיפור שלך. ואז אני מכיר את זה בערבית. ולמי שלא יודע, ערבית זה הבעיה שלו. אבל אפשר להקשיב לצלילים, פשוט. ذهب صهيوني لا انا خايف لاجد مשהו انا ما عاد سامح شيء ان مش يتكن تا دكدوك بس بس يا ويلي كم من المباني الجميله توجد في فيينا والتي تبدو غير مباليه بالتاريخ وانا اتجول في هذه الشوارع يهودية صغيرة أحلق في تلك الشوارع نيابة عن كافة اليهود وكفة يد ديتر مشبوكة بكفة يدي طرية وفلاحية وكل جدود ديتر النازيين كل جدود الموتى مذهولين وفارغين لا شك أنني ذاك الشريط الملون الذي تحتاجه تلك الشوارع وتلك الأرصفة المتحركة بثلج من تحتي البنايات الجميلة التي تبتعد عني قليلا نحتاج لفاشيين مكبوتين منحوتين بالبرونز أحتاج لعنوان على جدار مكوي مهدم لذكرى والدتي وأختي البتول اللواتي تحتاجن إلى العذرية اليهودية تلك داخل هذه النمسة داخل معسكرات الإبادة ويهود الإبادة وبيوت الترانسبورت والوجع الأبدي نحتاجها بسبب الخيال الأعرج بسبب الشر البشري الذي لم يتغير يوما بل يغير من شكله يتكلم العبرية ضمن اللغات الأخرى بسبب السؤال أين نذهب إن كان كل البشر لغتهم واحدة آه يا إسرائيل أليس إيجار شقة ترانسبورت؟ أليس الحاجة للترزق ترانسبورت؟ ألا يقتلنا كل ذلك؟ يقتلنا كل ما يخترق لحمنا؟ أحلامنا ترانسبورت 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 عجينة نهر ساخن عكر هائج وملتهب تركتك من ورائي كما نترك سراويل داخلية قذرة ومع كل ذلك وجدتك في فيينا وقلت لأهلها أنا ابنة التاريخ يهودية وأنا أقول احتلوا إسرائيل وأنقذوها من نفسها
نعم يا إسرائيل لقد سلمتك برضا كامل بجفون منفرجة وقلب أحمر بأفاع في بطني وعقارب في أذني مع أنين الوقت المتربس على بواباتك سلمتك هكذا لكل فيناوي وفيينا كانت دمثة معي فيينا تتعفن ببطء الدانوب الأخضر يحتضر ويحلق فوقه أشخاص بأجنحة شفافة لن يتجرؤ على الهبوط أدنى من ذلك فقد قتلوهم وفي الغرفة التي أقطن فيها في الأعماق يسكن ولدان في الزاوية التي تنبت فيها وردة قرب الطبلية الصغيرة وجوههم تلاصق النوافذ أرجلهم تضغط على أرضية الخشب لا هواء لديهم وفي المقاهي العتيقة يمضغ الناس بأدب ويقولون كل شيء ممل هنا ثم تمال أكثر من اللزوم الرخاء لعنة يقولون لا يوجد يهود بينما اليهود يختبئون في داخلهم لكني في الغرفة الغريبة لم أكن معروفة يوما مثل الآن فالبرق الذي نفرت يعود وينغرس بي بأنفاس طويلة أسمعك الآن يا إسرائيل حدثيني عن زمن آخر زمن لم تكوني فيه زمن لن تكوني فيه وفي الأثناء بينهما أيتها الحشرة التافهة سيدة الخلق بأظافر النسر تجرحين جسدي أنت هنا تاج ذهبي تنثورين فوق رأسي ذهبا صهيونيا أجنحتك الملائكية تحلق فوقي تقبل لعنتي لا لعنة تليق بي أكثر من هذه אני חייב להגיד שהשירה של תהל מאוד ידידותית לתרגום, אני חושב, היא מאוד קלה, כי את, כמו שאמר הפרופסור, היא מאוד קלה לאיזה ביטויים יומיומיים, שלא מתיימרים לחפור באני, כמו שאמרה סגל, ולכן מאוד קל לתרגם אותם, מאוד, זה לא את לא מהמשוררים שמאוד קשה ו... כן, עשיתי איזה צ'יק צ'ק, אבל את בועטת בסוף ככה, עם כל המילים, את בועטת בסוף טוב, בועטת טוב. תודה. רק רציתי להגיד לך שהבת הקטנה, הגדולה שלי, יש לי עוד אחת עכשיו, הולכת, לומדת, הולכת לגן דו-לשוני, והיא כבר ממש מבינה טוב טוב מה אומרים לה. ויש אנשים שלא מבינים בערבית, זאת אומרת, יש אנשים שלא מבינים טוב טוב מה אומרים להם באף שפה, באף גיל. לא, אני כל הזמן מרגיש בתחרות מולה, אני צריך כבר ללמוד, אני רוצה להזמין את לאה פילובסקי, משוררת, חברה, שספרה השני הוא משיב גם לי, דווקא עכשיו יצא לפני, כבר, בשנה האחרונה. תודה רבה, אני שמחה להיות כאן בהשקה חיפאית של הספר הבאמת מופלא הזה. אתם יודעים, שירה חברתית, או שירה שיש בה מימד חברתי, הבעיה העיקרית שלה שלמרבה הצער, פעמים רבות זה המימד היחידי, והופך אותה לחד-ממדית, או במקרה פחות גרוע, דו-ממדית ופלקטית. במקרה הסביר, היא מצליחה לשחזר את שלושת ממדי המציאות. אבל במקרים הנדירים, והבאמת נפלאים, והספר של תהל הוא אחד מהם, היא מצליחה לא רק לשקף את כל ממדי המציאות, אלא גם... לברו, ובאמת לא בצורה מתאמצת או מתיימרת, לברו גם ממדים אחרים ובאמת ליצור עולם שירי מופלא ונהדר. וזה באמת, הספר הזה הוא עדות לכך ואני מבקש לקרוא שני שירים שמעידים ומייצגים את זה. אפשרות יציאה. האישה הכי עשירה בישראל ישבה בצד.
אמרו לי שהיא לובשת מכנסיים בצבע ירוק בקבוק, אבל הם היו בצבע קרם. גם הסינרים של המנקים האתיופים היו בצבע קרם. זאת הייתה המסיבה שלה. המסיבה שהיא שילמה עליה, לטובת האומנות. כל האומנים היו יפים, ובמיוחד יאיר ועיניו הכהות. הגישו אוכל, אכלנו פיתות, קטנות, רכות, ממולאות. חתכו לנו פירות קרים, שתינו יין ושמפניה, למברוסקו, אכלנו גם תפוחי אדמה. ספרתי 20 אנשי ביטחון שהביטו חלול. ראיתי איך הכסף מצפה בני אדם מבפנים החוצה. האישה הכי עשירה ישבה בצד, והסתכלתי בה ולא אמרתי לה, שלום, אני תהל, בואי נדבר על חלוקה מחדש של הכסף. הייתי אמורה להתפשט ולצרוח. מישהו היה צריך לצרוח. אבל הפה היה עסוק בלעיסה, ואף אחד לא רצה להקריב את מה שנראה לרגע כמו אפשרות יציאה מהעוני. נשיקה. האישה הכתיפתית יושבת על קורסה מולי ומלטפת. מה היא מלטפת? אני שואלת את עצמי. יש לה אצבעות ארוכות וציפורניים אדומות. קחי אותי למניקור, אני רוצה לומר לה. עשי לי שפם וגבות, כי צומחות לי גבות בכל מקום, וזה אסון. לא פחות ממה שקורה בשטחים, בכבישים, יוקר המחיה, וממצב החיות שנשחטות למאכל. אסור לומר דבר מכל זה. אני צריכה לשתוק ולסוך את פי בשמן כמהין, ולחפש אהבה ועבודה, בלתי מתקבל על הדעת שאלה החיים. אלה החיים. אבל אלה החיים. האישה הכתיפתית הנקייה למראה כל כך, שיש לה שיער מבריק ומלא, יודעת שאלה החיים. מעולם לא פחדה כמוני. תמיד הייתה שמאלנית. ביקרה בתערוכות אומנות, נסעה לחוץ לארץ לחברים, ירשה דירה ומשרה, בהירות מחשבתית, תשובות ומצב רוח טוב. וזה בלתי נסבל בעיניי. אני, והפריחה שקיבלתי לא מזמן, והמחשבות על קוסמטיקאית ועל עולם מקביל שאפשר לזוז אליו, להגר אליו בלי דרכון זר. אני קוראת לעצמי, סרבי לשחק את המשחק. אני קוראת לעצמי, צאי החוצה. אל זבדת השמיים, אל ארגמן הענן, אל נוער השמש, אל עלי אבני הירקן. אבל אני על ספה, והיא מולי, והיא כתיפתית, והיא יכולה לתת לי נשיקה אדומה. תודה רבה. מה בתפריט? עוד מוזיקה. שירי תשוקה? עליה. שיר תשוקה, סליחה. ואחרי זה סיכום. אני בעולם הבשר שלך, שיש בו רוחות ויש בו ידיים כרוחות, כדי לקרוא את הספר יחד ויחד לעשות את מה שאי אפשר לקיים לבד. כן, אני נכנסת בך, חותרת תחת האור שלך בנחישות, ולא זזה ממך. אני נוגעת בך, נושכת, נוגעת בדיבור העצור הפקוק בתוך הגרון, נוגעת לך, עושה לך דלת קטנה, עושה לך דלת גדולה, מתרחבת בתוכך, ממלא אותך, מפקעת אותך ב...
שתלד אותי מחדש עד שירדם וכל האור שלי ורדרד וטרי נושם נושם אבל אין לך מושג להבה בוערת בבית החזה שלי ובבטן שלי אין לך מושג על כל מה שאני בוחשת בסיר על השדולה זורקת פנימה שאני יכולה למצוא ממך וננעל במפתח הלב אוי בוא כבר לתוך אחר האש שלי אוי בוא כבר אל ארמון הרוחות האפל אוי בוא כבר אל מזבח הזמן מתפורר בוא כבר בריח הזיעה של יום עבודה בוא כבר לתוך החדר הזה שיש לו קירות גבוהים מדי והוא מוכתם בגעגועים ודמעות בוא כבר הושב בכיסא המלך הגדול שבניתי מאור החתולות המיוחמות כביסה מלוכלכת שאריות אוכל תן לי לעשות צחוק מעצמי כמו שאני מתגלגלת מיואשת חפה מדיעה משוגעת אילגת נבוכה לא ברורה עצובה כמו הילדה שצחקו עליה כולם והרוח העיפה את השמלה שלה למעלה וצחקו עליה שוב גם אם כל זה לא קרה תן לזה לקרות תן לכל תודה רבה. טוב, אז הערב שלנו הגיע לסיום. אני הכי מתרגשת מזה שכל האנשים פה שאלו ודיברו וניגנו, זה ממש... תודה. אני, לפני שאני אגיד את התודות בצורה יותר מפורטת, לא, את האמת היו לי גם כל מיני תגובות לכל מיני דברים, אבל שכחתי מה רציתי לומר. אז, אז פעם אחרת, אני חושבת, אני, מה אני כן זוכרת? רגע. בקשר לשירת האני, זאת שמתמקדת באני, לעומת שירה שכאילו חיצונית ומתמקדת בעולם,
אני לא חושבת ש... אני כאילו מתנגדת לקטגוריות האלה, זאת אומרת, הן לא נראות לי כל כך רלוונטיות בשירה. כלומר, אני חושבת ש... השאלה היא, זאת אומרת, האני באיזשהו אופן, הוא, יש בו תשוקות גם להכיר את העולם, זאת אומרת, זו תשוקה בסיסית, ונראה לי שאני כותבת את התשוקה הזאת, יכולה להיות מופנית לחיי הכמיהה והאהבה, והיא גם יכולה להיות מופנית לכסף, או לחיי העבודה. אני רוצה... לקרוא את השיר זהב ציוני שרג'י קרא לנו בערבית. זה היה נורא נורא יפה. ואתה יכול לתרגם איזה שיר שבא לך. מה שאתה רוצה. אוקיי, אני כתבתי את השיר הזה לפני שנה וחצי כשחזרתי מחודש בווינה, וכמו מחאת המילקי שקורית עכשיו, אז לי הייתה מחאה כזאת פרטית משלי, ואמרתי לעצמי, אין סיכוי שאני נשארת בישראל. רציתי ממש לעזוב. וזה שיר שבאמת מדבר על על התחושה הזאת של של פה ושם. ואני חושבת שהיה משהו מאוד יפה שקראת, זאת אומרת, שהוא דווקא רצית לתרגם את השיר הזה לערבית. דווקא בגלל החיבור הזה של אירופה, יהודים, המזרח, ערבים. מתחיל ככה. אוי, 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 כמה בניינים יפים יש בווינה שנראים אדישים להיסטוריה. אני מסתובבת ברחובות האלה, יהודייה קטנה, מתרחבת ברחובות האלה לכל היהודים, וכף היד של דיטר בכף היד שלי רכה ועיקרית. וכל הסבים הנאצים של דיטר, כל הסבים המתים שלי, המומים ורקים. אין ספק. אני הסרט הצבעוני שהרחובות האלה צריכים, שצריכות המדרכות הנאות בשלג תחתיי, הבניינים היפים שמתרחקים ממני לאט. צריכים פשיסטים מדוכאים מפוסלים בברונזה, צריכה הכתובת על קיר בית מקווה הרוס לזכרה של אמי ואחותי הבתולה, שצריכים הבתולים היהודיים האלה בתוך העיר, בתוך האוסטריה, בתוך מחנות ההשמדה ויהודי השמדה ובתי הטרנספורט והכאב הנצחי. צריכים בגלל הדמיון העילג, בגלל הרוע האנושי, זה שמעולם לא הסתיים ומחליף צורה, מדבר עברית בין יתר השפות. בגלל השאלה לאן נלך עם ככה, כל האנשים שהשפה שלהם אחת. או, ישראל, האם שכר הדירה אינו טרנספורט? האם הצורך להתפרנס אינו טרנספורט? האם זה לא הורג אותנו, הורג אותנו? כל מה שחודר לבשר שלנו, לחלומות שלנו, טרנספורט, טרנספורט, טרנספורט. עיסת נהר חם, אחור, גואש ולוהב. הותרתי אותך מאחוריי כמו ששוכחים תחתונים מלוכלכים. ובכל זאת מצאתי אותך בווינה ואמרתי לווינאים, אני בת ההיסטוריה. יהודיה, ואני אומרת, תכבשו את ישראל ותצילו אותה מעצמה. כן, ישראל, מסרתי אותך בחפץ לב, בישונים מורחבים ולבדום, עם נחשים בבטן והקרבים באוזניים, עם נעקת הזמן העורב לפתחייך. מסרתי אותך ככה לכל וינאי, ווינה הייתה טובה אליי. וינה נרכבת לאט. הדנובה הירוקה גוססת, מעליה מרחפים אנשים בכנפיים שקופות, לא יעזו לרדת נמוך יותר, כבר הרגו בהם. ובחדר שאני גרה בו עמוק שוכנים שני הילדים, בפינה שצומח בפרח, ליד השרפרף הקטן, פניהם צמודות לחלון, רגליהם לוחצות את מרצפת העץ, אין להם אוויר. ובבתי הקפה הישנים אנשים לועסים בעדינות ואומרים, הכל משעמם כאן, יש יותר מדי כסף, נוחות היא כללה. אומרים שאין יהודים, שיהודים מתחבאים בתוכי תוכם. אבל בחדר הזר מעולם לא הייתי מוכרת יותר. הברק שהשלתי חוזר ונטמע בי בנשימות ארוכות.
אני שומעת עכשיו ישראל, ספרי לי על זמן אחר, זמן שלא היית, זמן שלא תהי, ובין לבין חרק חסר חשיבות, אדונית הבריאה. בציפורני הנשר הצורטת בגופי, כאן את כתר זהב, על ראשי נוטפת זהב ציוני. כנפי המלאכים שלך מרחפים מעליי, מנשקים לקללה שלי. אין קללה שתהלום אותי יותר מזאת. טוב, אז ממש לעונג לי להודות לכל האנשים שהשתתפו בערב הזה, ואני רוצה להודות באמת למוזיקאים המופלאים שעבדו על השירים האלה, לשני המלחינים, אורי שרטר הלחין את קלריס ואת שירי זמן, ואדם יוטפת את שיר תשוקה. נועה בן סעדיה, ניצן לוביאניקר, עודד גייצהלס, ואורי שרטר ואדם יוטפת, וממש תודה שבאתם להתראות, אני מקווה שנתראה שוב.